בוקר טוב לכולם, ב' ניסן, תשפ"ב, ברכת האילנות. היום אנחנו נצא לשדה, נלך לברך ברכת האילנות, או לכל מקום שרואים אילנות מלבלבים. מהי המצווה המיוחדת הזאת? אנחנו נוהגים תמיד באלף ניסן לעשות זה, שזריזין מקדימין למצוות, אבל זה יצא ביום שבת, ועל פי חוכמת הקבלה לא מבררים בשבת, כי זה הרי ברור של מדרגת הצומח, ולכן אנחנו לא מבררים אותה בשבת. גם על פי הרבה מהפוסקים עדיף לא לברך בשבת. מה אנחנו עושים? כמו שכתוב במסכת ברכות, היי מן דנפיק, מי שיוצא ביומי ניסן, בימי ניסן, וחזי אילן לדקה מלבלבי, שרואה אילנות מלבלבים, אומר ברוך שלא חסר בעולמו כלום, וברא בו בריאות טובות ואילנות טובות, לענות בהם בני אדם. מה המיוחד בברכה הזאת? אז אומרים לנו שבחודש ניסן, כמובן יש טעמים הלכתיים שכדאי ללמוד אותם. מתי מברכים? האם צריך לברך על אילן אחד? אם מותר על אילן אחד? איך מפרשים את המילה אילן כאילן או כאילנות? על פי הרמב״ם זה אילנות שיוצא לשדה, ויש הרבה מהפסקים שצריך ללמוד, מה מברכים על אילני סרק, שאסור לברך על אילנים, על אילנות, האם מותר בתוך העיר, מחוץ לעיר, האם נשים צריכות לברך, לא צריכות לברך, וכן הלאה. כל העניינים ההלכתיים ראוי ללמודה במקומה. אנחנו באים דווקא בשיחה הזאת בינינו, לברר את הכוונות שצריך לעשות בעניין הזה, ולא כוונות של קבלה, אלא כוונות של השקפה, אולי קצת נדבר גם מקבלה. חודש ניסן הוא חודש מיוחד לאדם. הוא חודש שהוא ראשון לחודשי השנה, דהיינו, שבו האדם צריך לחדש את האמונה שלו בבורא עולם. וכבר ידוע המחלוקת מתי נברא האדם, וכבר למדנו שהאדם נברא מצד הגוף בתשרי, מצד הנשמה בניסן. שהנשמה של האדם היא זו שקשורה לבורא, והגוף הוא רק אמצעי לנשמה. אמצעי שבא לתת את הכוח לנשמה. וזה העניין שאנחנו אומרים, שתשרה הוא רק למפרע. שהאותיות שבו הם תף, שין, רש, שם למפרע, שזה רק מצד אחוריים, שנקרא דין, שזה דווקא הרצון, הגוף. אבל בחודש ניסן, זה דווקא עניין של הנשמה, שהיא באה כחלק אלוק ממעל. ולכן אנחנו רוצים לציין את כוח הנשמה בזמן הזה. ברכת האילנות, או בכלל התורה הקדושה, היא מכוונת את האדם לאיזושהי יצירה, של הרמוניה נפשית, כדי שיהיה לו כלי אמיתי וראוי לקבל את ההטבה השלמה מאיתו יתברך. אז מה באה ברכת האילנות? להוסיף לנו את הנדבך המיוחד של ההבניה הנפשית. לזה אנחנו רוצים לכוון. כאשר הפרח מופיע באילן, אז יש תקווה שמהפרח יצא פרי. זה סימן ראשון שיש פרי. לכן האדם צריך להתחיל לראות. כשאני מברך את ברכת האילנות, אני צריך לומר לעצמי, אני מודה לך, השם יתברך, על הסימני חיות שאתה נותן לי. הכוח של היציאה מהגלות לא יכול להיות רק על ידי זה שאני אראה את האור השלם, את ההרגשה השלמה. ברגע שיש לי קצת סימן קטן למקום הזה של פריחה, אני כבר יכול לברך עליו, כי אני יודע שהוא בא להנות בני אדם. חודש ניסן הוא מלשון נס. הנס מאפשר לאדם לצאת מהאגו הצר. האגו הצר של האדם בא בג' תפיסות, גם מצד התפיסה שלו את המציאות, וגם מצד תפיסת עצמו, וגם מצד תפיסת הפעולה. שכמו שלמדנו, שמצרים, יש בו עניין, שאנחנו תופסים הכל בצורה גשמית דרך החושים שלנו.
וכאשר אנחנו רוצים לצאת מהתודעה הגשמית, צריכים לצאת מג' תפיסות. מתפיסת הפועל, מתפיסת הפעולה, ומתפיסת מושא הפעולה. את ה... זאת אומרת, שכשאני רואה פעולה בחוץ, אם אני תופס אותה בצורה של מצרי, אני חושב שהאדם מולי עשה את הפעולה, או שהטבע עשה את הפעולה. אני רואה גשם, אני חושב שהעננים הורידו גשם. רובן צעק עליי, אני חושב שזה רובן צעק עליי. ככה אני רואה, ככה החושים שלי מתאימים לי, זה תפיסת מצרים. ויותר מזה, אני חושב שהפעולה שראיתי היא פעולה חיצונית. וההתייחסות שלי אליה, או למה היא קרתה, כדי לגרום לי משהו חיצוני. כל זה תפיסת מצרים. אבל ככה אני תופס בחושים. זאת אומרת, כדי לצאת מהתפיסה הזאת, אתה צריך לצאת ממצרים. אז אתה צריך לדעת שרובן שצעק עליך זה לא רובן, זה משהו פנימי, זה הקדוש ברוך הוא מדבר איתך דרך רובן. והפעולה שאתה רואה זה לא צעקה, אלא מה אתה רואה? אתה רואה איזושהי תנועה פנימית שקרתה. או מצדך, כשאתה צריך לפעול, אתה חושב שאתה צריך לעשות פעולה חיצונית. ככה נדמה לך, אבל זה מצרים שבך. כשאתה צריך לפעול, אתה צריך לעשות פעולה פנימית, שינוי התייחסות נפשית. וכשאתה חושב שמה שאתה צריך לעשות, ואתה שואל, רגע, אבל מה לעשות? זה מצרים. תכלס, מה אני צריך לעשות? תגיד לי מה צריך לעשות, וזהו. זה תפיסת מצרים. אין עניין בעשייה, יש עניין בשינוי ההתייחסות. הפעולה היא רק אמצעי, רק עזרה לשינוי ההתייחסות הפנימית שלך. ומה מושא הפעולה? מה מצרים במושא הפעולה? אתה חושב שמה שאתה רוצה להשיג זה תוצאה חיצונית. שרובן יפסיק לצעוק עליי, או שאני אשמור על כבודי החיצוני, שאף אחד לא יפגע בי בגוף. אבל זה טעות. אלא, לצאת ממצרים זה אומר שאני רוצה תוצאה פנימית, לא תוצאה חיצונית. זה התפיסה שאנחנו צריכים לראות בלבלוף של האילן, כבר סימן שאני יכול להגיע למקום הזה, שאני אצא ממצרים. אין מצד הפועל, אין מצד הפעולה, ואין מצד מושא הפעולה. בין שאני רואה את זה במציאות, בין שאני רואה את זה בעצמי, ובין שאני רואה את זה בקשר ביני לבין המציאות. צריך להרחיב את היריעה בתפיסה הזאת. כן. אני זוכר שלמדנו על מצרים שזה גאווה ואנוכיות. ואם אני נכנס פנימה, אני יכול להישאר בגאווה ובאנוכיות. אני יכול להגיד, אני רוצה להרגיש טוב מבפנים. ואז אני עדיין במצרים, לא? מי זה אני הזה שאומר את זה? מה שאני תופס את עצמי כאני. שאלה איך אתה תופס את עצמך כאתה. אם אתה זה הבשר החיצוני שלך, אז כשאתה תרצה להיות מאושר, אתה תרצה לקבל את זה בכלים חיצוניים. אבל אני הזה שמדבר, אם הוא תופס אותו כחלק אלוקא ממעל, אז כל התפיסה שלו היא בקשר שלו אל הבורא. ואז אני כזה שרוצה להתקשר באהבה אל הבורא, הוא לא יכול להיות אנוכי ולא יכול להיות גאוותן. כי השם מלאך גאות לבש. אם הוא גאה והרצון שלו יותר גדול מהרצון האלוקי, אז הוא יפעל רק את עצמו. אבל נמשיך בברכת האילנות. אז בעצם ברכת האילנות אומרת, שכשאני רואה את הפרח, את ההתחלה, את הניצן הראשון, אז אני כבר מזה יש לי תקווה לפרי. ולכן בניסן, שיש לי תקווה לצאת מהתפיסה הגשמית, איזה פרי אני רוצה בחיים? אני רוצה פרי של קשר לבורא. והפרי שלי של קשר לבורא מחייב את יציאת מצרים. לכן אומר הרי הקדוש, שמה שמאפשר את הגאולה זה השם מכה. כשבא משה רבנו לשאול אותו, הוא חושב, שר משה לראות, שר זה 10 פעמים הוויה. הוא אומר, אני, אם היה שם הוויה, דיינו, הייתה הרגשה מלאה, אז הייתי בגאולה. הוא אומר, לא, לא ככה. לך לסכנים, תגיד להם, אקה, שלחה אני אליכם. דיינו, התקווה העתידית, הפרח, מראה לי על הגאולה. אני לא צריך את הפרי בשביל הגאולה. אם אני רוצה את הפרי בשביל הגאולה, אני לא יצא. למה? כי אז לא תהיה לאמונה. מספיק שאני מקבל סימן קטן,
וככל שאני יותר, יש לי אינטליגנציה רוחנית יותר גבוהה, בכל סימן קטן, אני יכול לראות כבר את הפרי. וזה השם עקב. לכן כשאדם פוגש מצב לא נעים בחייו, והוא בא לחפש את הרגש התקווה, צריך לבוא לפריחה שמקדימה את הפרי. אם הוא אומר, אני אצא מזה רק אם ייתנו לי את הפרי, הוא טועה. כי ככה אתה לא תצא, כי אי אפשר לתת לך את הפרי. גם אם ייתנו לך את הפרי, זה יהיה פרי בירושים. מה קשור אילנות פה בניסן? מה? מה קשור אילנות בניסן? כאשר באים לתקן את מדרגת הצומח מבחינת ההשתוקקות, אז שני כיוונים אפשר לראות בזה. א', הרוחניות מתחילה ממדרגת הריח, וכל השאר זה כמו דומם. אבל אם רוצים קצת יותר עמוק, אז כל תחיית המתים תלויה במדרגת הצומח. כי ברגע שמתקנים את מדרגת הצומח, אז מתקנים את מדרגת חיה. מצד הופכיות כלים ואורות, אז מדרגת הצומח זה מדרגת זעיר אנפין. כאשר יש תקליט זעיר אנפין, אז יש לנו כבר ארבעה כלים. אז אם יש ארבעה כלים, יש ארבעה אורות. אז האור החדש שמתקבל במדרגה זה אור החיה. ולכן, מצד חומת הקבלה, מתפללים על תחיית המתים בברכת האילנות. דווקא כדאי להזכיר נשמות בברכת האילנות, כי מתקנים את מדרגת הצומח, כי רואים במדרגת הצומח דבר אפשרי של חיות. וברגע שאנחנו אומרים שברא בריות להנות בהם בני אדם, ברא בריות טובות ואילנות טובות להנות בהם בני אדם, זאת אומרת שגם מדרגת הצומח באה לתיקון האדם. כשאני אוכל לברר גם על מדרגת החי שבאה לטובת האדם, זה כבר יהיה מבחינת המשיח. אז אילן הוא בגימטריה אמן. דהיינו האמונה. שהאמונה שאנחנו יכולים לתקן גם את מדרגת הצומח, שכשאני מתקן את מדרגת הצומח ולא רק את מדרגת החי, דומם צומח חי, זה כנגד נפש רוח נשמה. אבל כאשר אני מתקן גם את מדרגת החי, שזה כמו מדרגת שבת, אני צריך ניסן כדי להגיע למדרגה הזאת. אדם, אם כך, צריך להאמין ולקוות לחודש ניסן, שאנחנו מברכים את הברכה הזאת, שהוא זמן קוסמי שמסוגל לבסס חוויה פנימית של תקווה לגאולה. ודווקא האילנות, הם מעוררים בנו את התקווה הזאת. ועדיף לעשות זה לפני פסח. פרח זה גם מלשון רפח ניצוצים. שכאשר הייתה שבירת הכלים, היו לנו למד ב', היו שמונה מלכים, ד' בחינות, זה למד ב'. אבל למד ב' יש בעשר ספירות. אז זה עשר פעמים למד ב', שזה נקרא שח ניצוצים. רפח ניצוצין, או פרח, שזה לשון רפח, זה תת ראשונות, רק תת ראשונות כפול עמד ב', תת כפול עמד ב', זה רפח. זה מלשון פרח. אבל את המלכות לא תקרנו. כן, אבל מספיק שהתת ראשונות יש לך, שזה נקרא מדרגת היסוד, מדרגת הצדיק, שזה נקרא שהצדיק הוא המדרגה הזאת של עץ פרי. הוא עושה את המלכות, הוא עושה פרי. ולכן אנחנו מברכים דווקא על צד האילן הזה, שנותן לנו את הכוח, שאם אני אתקן את הרפח ניצוצין, אגב כך יתוקן, תתוקן גם המלכות. זה שפרח המטה של אהרון, ויש בזה הרבה סודות בחוכמת הקבלה, שאנחנו לא יכולים להיכנס לכל זה כאן, אבל באופן כללי, צריך לומר, שברכת האילנות מאפשרת לאדם להתחבר לחוויית התקווה. שאותה חוויה ממנה אדם יוצא מגלות לגאולה, והיא גם החוויה של תחיית המתים. ולחוויה הזאת צריך להתחבר.
לצאת מתפיסה חומרית, גשמית, לתפיסה רוחנית. אי אפשר להשיג תקווה בתפיסה הגשמית שלנו. צריך לצאת מאגו צר לפתיחות נפשית, לשמחה ולאהבה. אגב כך, מהו להביא פרחים לאשתך? פרחים. הולכים לברך על הפרחים, אולי נדע גם עוד, אולי זה, איך להגיד, אנקדוטה קטנה בעניין הזה, או קצת סוכריות. קצת סוכריות, מי שרוצה להביא פרחים לאשתו. כאשר בפעם הבאה מבקשת אשתך, או החיצונית, או שבלבך אשתך מתעוררת להביא פרחים לאשתך, אל תערר עוד פעם כמו הגבר המצוי, לא, אתם חס ושלום, אנשים רחוקים, שאומרים, מה עושים בפרחים? מה, אפשר לאכול אותם? אין להם שום תועלת, נובלים, זורקים. בשביל מה להביא פרחים? אין בהם תועלת. מאלה נקנה לתפוחים, תפוחים ותמרים, שתמתיק עציץ, לפחות שישאר קצת זמן. פרחים, אחרי כמה ימים נובלים, למה היא רוצה פרחים? אבל למה היא אוהבת פרחים אם אין את זה אילו? אז תפנים בנפשך, היא מבקשת בפרחים תקווה מעבר לחומר. היא מבקשת יחד נפשי, רוחני, אהבה שניסית על אידאה של השפעה, הפח ניצוצים. היא מבקשת תקווה רומנטית, של נפש שחפצה באחדות, ולא רק משהו גשמי שאפשר לאכול אותו, אלא תקווה מעבר לחומר. זה מה שהיא מבקשת ממך. ואתה, כשאתה מגיש לה את התשורה הזו של פרחים, תבקש בנפשך לפגוש בערגה אמיתית, חוויית פריחה זו בנפשך. תפגוש את ערגת אשתך, ויחד תנו בכוח הנס שבניסן, אל מעבר לחומר, אל הנשמה, שמתמזגת לאחד. כדאי להקדים לברך עם אשתך את ברכת האילנות, ותתחילו מהכוח הזה של הברכה לפרוח לאהבת אמת. אל תוותרו, אל תשתמשו בתקווה הזאת, עד שיופיע פרי האהבה בלבכם, שהיא היציאה מהגלות של האגו הצר לאהבה אמיתית. לכן בברכה אפשר להשיג גם את תקוות האהבה, שהיא תחיית המתים האמיתית, לצאת מהאגו הצר ולבוא לאהבה אמיתית. תראו כמה גדולה היא ברכת האילנות, שכדאי לפעול אותה. אמנם מוזכרה רק במשפט אחד בגמרא, אבל יש בה עניין גדול גם על פי המקובלים. כן, אז אתה שואל, תשאל עוד פעם. מה נותן תקווה לאדם שהוא יצליח לצאת מהגלות לגאולה? רמז לרוחניות, ריח, כמו בסמים בהבדלה, רק ריח ההדס נותן לו תקווה שהנשמה לא תסתלק ממנו, שמשהו מהנשמה של השבת יישאר, זה עושה הריח. הריח הוא מלשון רוחניות, קצת רוחניות, אפילו מעט, אפילו הרגשה של האדם, יש לה איזושהי נקודה רוחנית, זה תקווה לעתיד. אם הבן אדם מחפש את התקווה בדבר חומרי, הוא יכזב. לכן, כשיש לך נקודה רוחנית, עידי חומר אפילו, משהו שקצת מזכיר את הדבר, מזה אתה צריך להשיג תקווה. ומה אומרים החומריים מהם? אני צריך לראות משהו חומרי, אני רוצה הוכחה חומרית. אומרים לו, ככה אתה לא תצא אף פעם. תמשיך לרדוף אחרי חלליות, ואחרי קוונטים, ואחרי עוד חשמל, ואחרי עוד אינטרנט, וכל מיני המצאות חיצוניות, ואתה חושב שזה ייתן לך את התקווה לאושר? יש אנשים שהתקווה שלהם הוא מדבר גשמי יותר גדול, ואנחנו אומרים לו כך, דווקא נקודה רוחנית, שמציצה כמו הציצית שמציצה מהבגד, מפעם לפעם, ההצצה הזאת היא לרוחניות, היא נותנת את התקווה האמיתית לחיים. אז בעזרת השם, כך נברך היום, ברוך שלא חיסר בעולמו כלום וברא בו בריאות טובות ואילנות טובות לענות בהם בני האדם. שיהיה בעזרת השם גאולה שלמה לכולם.